Hey, שלום לכולם. Yeah. בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. ההקבלה בין ספר בראשית ובין שמות היא הקבלה מלאה. בספר בראשית, כמו שראינו, העברים הקדומים שהגיעו ממסופוטמיה, אורועים נודדים, היו עדים לקריסתם של ציוויליזציות, כמו בבל שאתה מיוצגת במגדל בבל. והציבו מולה את שער השמיים, סולם, התגלם בסולם פשוט שער השמיים, מול הרעיון של המגדל. והקבלה בספר שמות היא עצומה לספר בראשית. העברים הקדומים עכשיו הם שבט עבדים במתחם סגור, רועים שכלואים בחבל ארץ תחום, ואך פעם זה סיפור קריסתה של ציוויליזציה אחרת, המצרית, קשור בעלייתם של העברים. העברים הקדומים במצרים, שהביאו את רעיון המונותאיזם, הציעו רעיון של חיי נצח שקשורים בהווה של המילה, במקום חיי נצח שמאדירים ומשמרים את הגוף המת. מה פשר הכבדת הלב של פרעה? הכבדת הלב איננה עקשנות, כמו שחושבים בטעות. והכבדת הלב גם לא נוגעת לסוגיה הדטרמיניסטית, כלומר, לגורל שנקבע מראש. אנחנו נתרגם את הרגש של הכבדת הלב אחרת, ומורה הדרך שלנו היא המקרא עצמו. הכבדת הלב היא איטיות. אנחנו יכולים ללמוד ולחזק את זה מפסוק אחר באותה פרשה. בפרשת uh, כיצד, בפרשת בשלח, כיצד בזמן קריאת ים סוף, פרעה דוהר במרדף אחרי בני ישראל, ומסופר לנו, ויעשר, אלוהים, את אופן מרכבותיו, וינהגהו בכבדות. בכבדות משמע באיטיות, כמו גלגל של רכב שנתקע בבוץ ומסתובב פול גז בניוטרל ולא מצליח לנסוע, אלא להפך כל מאמץ לצאת רק שוקע יותר. הכבדות אם כן היא איטיות, לא עקשנות. אין ספק שהתורה מבקשת לרמוז ולהנחות אותנו שסכנת פרעה רובצת על כל אדם, על כל עם, על כל ציוויליזציה, ואפילו על עם ישראל. הרי הנביא אומר, הכבד לב העם הזה, ואוזניו השע, ונשמע באוזניו ובעיניו יראה, ושב ורפא לו. זאת אומרת, זה מין רגע מאוד גדול של הסתר פנים, שבו בעצם למעשה הכבדות של הלב, האיטיות של להכיר בזה, שאנחנו נמצאים במגרש אחר, שדה אחר, עידן אחר, שיש צורך בפרדיגמה חדשה, מתעכבים. והכובד הלב הזה הוא דבר שבעצם, אה, אה, הדבר שבעצם עולה ביוקר ל, ל, לתודעה המתעכבת. דיברנו לא מעט על השליחות בשם המקראי, בפרשת בראשית, וגם פה. השם פרעה מתבאר מתוך הפואטיקה והמוזיקה והמכלול של התורה. את זה אנחנו לומדים מרגע השבר הנורא של משה, כשהוא יורד מהר סיני, שובר את הלוחות. הוא שובר את מכתב אלוהים שהיה חקוק עליהם. למראה העם שרוקד סביב העגל, משה מזדעזע. ועוד לפני כן כבר קיבלנו רמז למשמעות השם פרעה, כי פרעה זה גם המילה פרה, והוא גם פרוע. ופרעה הוא זה שמאשים את אהרון ומשה שהם מפריעים לעם, כלומר, זה שטוען שהגאולה של העם העבדים היא הפרעה, וההיפוך האותיות של פרעה זה בכלל עורפו. אבל הדבר הכי חשוב, כשמשה העמום יורד מהר, רגע אחד אחרי שבירת הלוחות, והוא גם שובר את הלוחות, שורף את העגל, טוחן אותו, מועל אותו במים, ככל שמשה משתדל להרגיש שהפעולה שהוא עשה, היא כבר נקטע את העם מעוון העגל, הוא עדיין לא רואה שהעם נרגע מהאקסטזה של העבודה זרה. שילוב היצרים לא נרגע, ואז אנחנו שומעים, וירא משה את העם כי פרוע הוא. כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם. והמילה פרעו אהרון היא כתובה בדיוק ככה, פי רש עין אי. אפשר לנקד אותה גם פרעו. כלומר, כי פרעו אהרון. זאת אומרת שתמיד יש סכנה שכוהני העם יהפכו לפרעוניו. והסכנה הזאת היא לפתחנו תמיד. זה לא רק פירושים פסיכולוגיים, ולא רק פירושים קבלים וחסידיים, הם פירושים שיש בהם גם ממשות ריאלית ופוליטית עמוקה. ולכאורה, בלי ניקוד ובלי קשר יש לנו שתי מילים זו ליד זו, אהרון ופור. ובאמת אין ספק שבצירוף המילים הזה, משה מבטא את ההרגשה הקשה שלו, שמה שאהרון עשה הוא החזרת העם למצב הבסיסי של האצילביליזציה המצרית הפרעונית, רגרסיה, העשויה לסגוד לעגל הזהב. בגלל זה תועבת מצרים אתה הרי, תועבת מצרים אתה כל רועי צאן, אך לא כך. אלא זה שילוב הציביליזציה והברבריות, שהוא רגע הקריסה של ציביליזציה. וזה הרגע שמשה ראה כשהוא יצא מהארמון. פרעה זה תרבות יחד עם שילוב יצרים פרוע, וכשהוא מקושר לאהרון הכהן, כוונתו לסמן שפרעה הוא הצל של התרבות העברית והוא הסכנה שלה. הצל של העבד המשתחרר הוא האדון המסואב. לא סתם חז"ל דרשו, והרמב"ן מרחיב על כך בצורה מאוד מעמיקה פסיכולוגית, שהאהרון היה מזדעזע כל פעם שהוא נכנס למשכן, והוא היה רואה צורת שור, הוא היה נבהל. חטאתו הייתה לנגדו תמיד, מזכרת עוון. נחזור על זה שוב. פרעה הוא הרגע שכשהציוויליזציה מגיעה לרגע שבו היא נהיית פרועה וברברית, וממזגת עם זה, עם תבונת הציוויליזציה שבה היא נמצאת בסכנה הגדולה של האדון. הלב נתיבות חוכמה מתעוורים והופכים לכוח במקום למוח. הלב הכבד מפעיל כוח בתוך הבוץ משתולל. משתולל, עודך מסתולל בעמי, ולא מבין שרגע הסיום שלו הגיע. ובנתונים האלה, עם העבדים שמתבקש לזכור תמיד את עמדת העבד והגר והגר, כי לי בני ישראל העבדים, עבדי הם, וגר לא תונה ולא תלחצנו, שוכח את הייעוד שלו. בנתונים האלה נוחתת המכה האחרונה על מצרים, מכת בכורות, ועם ישראל נדרש לעמוד אכן כל הלילה, בלילה שבו הוא עתיד לברוח ממצרים. ליל השימורים, ליל הסדר. ליל הסדר, לא ליל הכאוס. עברנו לא מעט מאז השביעי לאוקטובר, אותו פוגרום שפרץ להתרחש ביום שמחת תורה, בעוד שחמאס כפי הנראה תכנן לפתוח אותו בליל הסדר שעבר. ועכשיו מה שנותר לנו לקוות שהאירוע הזה יסתיים לפחות עד ליל הסדר תשפ"ד, דף תש כאילו. פרעה היה מוכבד לב ומשה היה כבד פה. מעניינת ההתמודדות הזאת. שני אנשים כבדים מתמודדים אחד עם השני. פרעה הלב שלו הוא כבד, ומשה כבד בדיבור, הוא לוקח את האיטיות. בעצם אנחנו לומדים כאן שכבד זה איטי, וכבד איטי זה יכול להיות קשור למילה כבוד, כי כבוד גם קשור למילה כבד, אבל יש את הכבוד, שהוא כבוד של אלוהים שמתגלה במשה, שמתגלה בהתגלות, ויש, ועתה היא כבדה שהוא לרוע, ועתה היא כבדה שבעצם מתגלים הדינים דרך פרעום. משה כבד הפה זכה להתגלות הכבוד על פניו. ואילו פרעה כבד הלב מוביל את עצמו ואת חייליו לאבדון בים סוף. ולא בכדי אנחנו, על פי מסורת פרשנינו הגדולים ביותר לאורך כל הדורות, מקובלים, פילוסופים, דרשנים, פרשנים, תמיד למדנו את התורה בארבעת הממדים של פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. מהי בחירה, מהו חופש, מהי זרות, מהי עבדות, מהי אדנות, אנחנו מצווים להבין את זה בפשט, בקונקרטיות הפוליטית הריאלית, ורק אחר כך מותר לנו גם לעשות את כל הספקולציות על החופשיות הנפשית והרוחנית, המיסטית והדתית אם נרצה. אבל להיות נקיים מכל עוון ומכל פגם, גם במישור הריאלי-פוליטי, זוהי השלמות. משה היה מנהיג, אדם שזכה להתגלות, אדם שבחר מרצונו החופשי שלא לחזור לעמדת הנוחות של יליד הארמון, שלא לרצות את המלוכה, שלא לרצות את פרעה. במקום זה הוא העז להתעמת עם פרעו. משה הוא בן מלך שעזב את הארמון. הוא בא משבט עבדים. הוא גילם בגופו וברוחו את השניות של עבד ובן מלך, ממש כמו בסיפורו של נחמן על בן מלך ובן שפחה. אדם שהשכיל לנתב את השניות על השלמות. משה הוא הרועה הנאמן, הרע היה מהמנה. משה הוא כבד פה, בגלל שיש לו כבוד להתגלות, למילה, אל מול הלב הכבד של האימפרטור. הבשורה של משה היא העיבוד של תוכן ההתגלות בממד ובתדר הכי גבוה של המציאות שהוא זכה לה. ובזה מתבטא באופן שבו הוא קישר בין אלוהי העבר, ההווה והעתיד. האינטגרציה הזאת היא ההתגלות של משה. זה המסר המיוחד שלו, זאת הבשורה שלו. אלוהי האבות, שהוא גם אלוהי ההוויה עכשיו, ושהוא אלוהי ההיה. דרך זה משה קבע פרשנות חדשה למוסר המונותאיסטי, למושג האדם ולמושג הנצח החי. מול הפה הרע של פרעה והפה הכבד של משה, בא חג הפסח, הפה המדבר, הפה הסח, חג הדיבור, הדיבור כמנציח זיכרון, מנציח הוויה ונצח, הוא המרכזי בחג הפסח, הדיבור שמחבר בין עבר להווה. אנחנו שומעים בפרשה על פסח מצרים ומבינים כבר, כבר עכשיו שהכוונה שהלילה הדרוך הזה, שבו בכל רגע מחכים להודעה של הבריחה בישון לילה ממצרים, הוא-הוא הלילה שעתיד להיות נחוג גם לדורות. כל אקט של משה הוא פרשנות אחרת למושג ולרעיון של הנצח. בפרקטיקה הריטואלית שמחיה את הנרטיב, זה ליל הסדר, ליל הסדר הוא פרקטיקה ריטואלית שמרוכזת סביב דיבור, שמחיה את הסיפור, ובזיכרון מתגלם הנצח. הדבר הזה הוא קשה מאוד מאז 7 לאוקטובר. בעיצומו של אירוע שבי וחטיפה מתמשך של אנשים, שאנחנו לא יודעים אם הם יזכו ליציאת מצרים, אם הם יזכו להשתחרר בחיים, ואם כך ואם כך, מה תהיה משמעות הגאולה עבורם, אחרי כל מה שעברו, אחרי כל מה שהיו עדים לו? האם הם באמת יחזרו לבית, ואיזה בית זה יהיה? מאז שמחת תורה, כל חג וחג השנה מחולל וצרוב וקהו, חנוכה, ט"ו בשבט עוד מעט, ועוד מעט אחר כך פורים, כל חג צבוע צבעי אסון ושבר ברמות קשות מאוד, כמו שסבלו מגורשי ספרד, כמו שסבלו בפוגרומים השונים, וכמו שיצירות פאר חתרו להתגלות בלב הסתר הפנים העמוק של השואה. כיצד להבין את קריאת ליל הסדר השנה, כפי מופיעה בפרשת בו? אני לא אדבר על הזיכרון. כי יש כאן טראומה, ובעצם חלק מהריפוי של הטראומה הוא גם שכחה. כלומר, חלק מהחגים מכילים בתוכם עכשיו את החובה הכפולה לזכור את האנשים שמתוכנו, שעבורם ימי חג אלה היו לימי האסון, ומעכשיו לא נוכל לחגוג אחרת. לחיות עם זיכרון הכאב ולחפש את השכחה המרפאת. לחיות בתוך הכאוס ולחפש משמעות וסדר באי הסדר הגדול ביותר. והיכן נמצא המפתח הראשון? הוא נמצא במושג החבורה, במושג העדה, שמגיע לביטויו השלם בפרשה שלנו. מה מושג העדה בליל השימורים של יציאת מצרים? אנשים, בני משפחה וקהל או שכנים, מצטרפים יחד להיות מנויים לאכול מסעודת השא, שא אחד לכל משפחה ולכל בית, כן, שא תחוסו על הבית, כאשר קורבן זה משמש תחליף והגנה על כל בית. משה היה נביא אמת, כי עזב את השיח המלוכני, השיח של האימפרטור, השיח הדמגוגי, כי גם שיח של גוג ומגוג, יכול להיות שיח של דמגוג, או השיח המרצה. השיח הזה יכול להתקיים על ידי ההמון משולהב, והוא יכול להתקיים גם באוניברסיטה. מלוכה מתגלמת היום, לא רק ולא דווקא בארמון. מתגלמת גם בשוק וגם בשלהוב של ההמון וגם באקדמיה. היא לא מתקיימת בארצות ספורות שבהן שימרו את מושג המלוכה, אלא בכל המוסדות והמשטרים הטוטליטריים, האוטוריטריים, וגם במשטרים הדמוקרטיים שיש לנו בהם כל כך הרבה מנהיגים פסיכופטיים ברחבי העולם, שבעצם גורלו נתון בידיים מאוד מאוד שלא ניתן, מאוד לא אחראיות, שלא ניתן לסמוך עליהן, בפוליטיקה, באקדמיה, בכל מקום. בפרט בעידן הפוליטי הזה שבו שולטים אנשים בעלי מבנה פתולוגי ברחבי העולם, עידן של כוח ושל חרדת אמים ממנהיגים אלה. אולם בהקשר של נבואת אמת ונבואת שקן, כשמתרגמים את מושג הנבואה וממירים אותו למושג האינטלקטואלים והאחריות, נבואת אמת היא החשיבה החדשה מול המציאות ס... ולא... והאופן שבו מציאות וסמל מתרכבים יחד. ולעומת זאת, נבואת שקר היא בגידת האינטלקטואלים. הבגידה של האינטלקטואלים היא לא בקריאה לצדק מוסרי, חס וחלילה, ולא בקריאה כזאת או אחרת. הבגידה היא בחיבור שבין סיסמאות לבין מציאות. וזהו הרגע הכי עצוב שבו כל מגזר ומגזר, בתוך הישראליות וגם בעולם, מקדם את הרגע הנורא הזה של הפה הרע. כלומר, של החשיבה שהיא לא חשיבה נטו, שניסיון להתמודד עם מציאות ולהביע עמדה לגיטימית, שונה, אלא בעצם יש בה איזה ניסיון ניסיון בלתי מודע או בלתי כנה עד הסוף, לרצות שיח ו ואינטלקטואל אמיתי ונביא אמת אמיתי, גם את הדיסקורס הוא לא רוצה לרצות. כי המורכבות שאנחנו נמצאים בה היא מורכבות של ארץ, של עם ושל עולם. בגלל שמושג האח והאחר, כולל גם את האחר של העם האחר, וגם את האח ואחר בתוכנו, אבל מעל הכל, אח ואחר ביחד זה אחריות. והאח ואחר ביחד זה אחריות, זה אחריות לסבך הפוליטי, הקיומי, הדתי, המדיני, העמוק, המסובך, יותר מכל מה שידעה האנושות כמעט 70-80 שנה. וזה כל מה שיש לנו לומר. בואו נחשוב רגע על הארץ הטובה. משה רצה להביא את עדת ישראל לארץ טובה, שבה היו חופשיים, ורצה שירשמו על בתיהם ודלתותיהם שהם היו עבדים ושהם יצאו לחירות. קשה לנו עכשיו מאוד לחשוב את מחשבת הבית. קשה לנו לחשוב בדלתות על סף, על שער, על מזוזות, על ידיות, על חלונות, כאשר עצם הארכיטקטורה של כל בית ובית היא קביעה בלב. ובכל זאת, מה חוויית המלכודת בתוך הבית, שידעו אחינו ואחיותינו, שידעו בני עמנו, דורשת מאיתנו בהפנותנו את הזרקור למושגי המולדת, הארץ, הגלות, העדה, העדה העם והשבט. משה לא עזב את העם, גם כאשר עשו עגל זהב. הוא ביקש, ואם אין מחד נהנה מספרך אשר כתבת, שמו האישי לא היה חשוב לו. הנקודה לא הייתה... התחולת להגיד לא בשמי, הנקודה הייתה עמוקה יותר. כשהאמין במושג הסליחה, הוא האמין באפשרות ההתחלה מחדש בתיקון. הוא חשב מחשבה חדשה, לא רק את מחשבת האתמול, ואפילו לא רק את מחשבת האבות, הוא חשב את מחשבת המחר. המילה אחריות היא לא רק לאחר, אלא גם למחר. המילה, המילה מחר, שמכילה בתוכה את אותו חטא ורש של האחר. זוהי מחשבת ההיה. מחשבת האחריות כוללת את המחשבה על היום שאחרי. משה ראה את העם בסבלותיו. הפתרון הקל, לחזור לארמון, לארוחה טובה, אחרי הפגנה שבה הוא יזעק שלא בשמו, היה זמין גם למשה. אבל הוא לא חשב רק איך להוציא את עצמו מהבוץ, זכאי וצודק, מול כמה בני שיח מתקדם בארמון. הוא חלם איך לחנך מסה קולקטיבית, איך לחנך עם. זה האתגר הכי גדול שלנו. בעידן שבו אנחנו נמצאים, הקולקטיביות והלאומיות שמדרדרות למלחמות של אימפריות מזן חדש. הוא חלם חלום אחר על אנושות חדשה. אבל אסור לנו להתבלבל. גם הארץ הטובה יכולה להיות עגל זהב, ואז היא תהיה עבודה זרה. יכולה להיות, במקום בו תשתלט על העם תודעה של בעל הבית, תודעת האדון, תודעת המלך, שלא מוכן לפשפש ולהציע, שיש מצב להציע פתרונות חדשים למציאות. גם עם עם תודעה קורבנית ותודעת שואה, עם חלומות על גאולה וחירות, יכול להסתבך בטעויותיו של עם אדונים. והכי גרוע, הפעולה המעורבבת מתודעת קורבן וכוח האדונים היא המסוכנת ביותר. לכך הגיעה החברה הישראלית למשבר הנורא. והמשבר הוא משבר הפה. משבר הפה, כי כל אחד מהמגזרים מנסה להטיל את האחריות על המגזר האחר, וכך אח פוגע באחיו, ובעצם למעשה, הפה הרע מתנהל בין אח למשנהו. ואנחנו בעצם נכנסים למלוכה מזן חדש, למלוכה של הכוח הדמיוני, של השקר ושל הפייק ניוז. והמלוכה הזאת היא מלוכה שהיא מייצרת תודעת עבדות. מסוכנת מאוד לעתידה של הישראליות וליכולת ההיה שלה. ולכן התיקון שעולה, שמשה כל כך רצה אותו, הוא בעצם תיקון הדיבור. ואני אעבור עכשיו לדבריו של רבי נחמן, שאחת הדרשות הקשות ביותר שלו מתמודדת עם הסדר הפנים העמוק שמרגיש אדם בשעת אסון קשה, בשעה של התמודדות עם הרוע. בשעה שהרוע לא מחובר, בהסתר פנים של האלוהות. לפרשת בו יש מסורת של התמודדות עם שאלת הרוע, היות ופרעו בשמו חתומה המילה רוע, והוא פרעו גם מושווה לתנין הרובץ בתוך יהוריו, יור... והזוהר בפרשות הראשונות של שמות מתמודד בצורה עקבית וגורפת עם שאלת הרוע בדימויי הנחש, וכפי שזה עולה גם מההפטרה, שהיא ההפטרה שביחזקאל. הנחש שמייצג את הרוע גם בספר בראשית, חוזר כאן בדמות התנן. ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. ורבי נחמן אומר, בתורה מאוד ידועה, שזוהי בחינת החלל הפנוי. כי פרעה לשון ביטול. תפריעו את העם. וגם פרעה לשון התגלות, היינו בחינת החלל הפנוי שהוא בטל ופנוי מכל ובתוכו התגלות הבריאה כנ"ל. רבי נחמן מדבר כאן על כפל הפנים של השם פרעה, שגם אני דיברתי עליו קודם ונתתי לו עוד ממדים נוספים, ונחמן שם את הדגש פרעה והפרעה. ובעצם למעשה דווקא המלך המשעבד אומר למי שרוצה לשחרר, אתם מהווים הפרעה. אתם מהווים הפרעה לסדר הקיים. אז מהו פרעה מבחינת, כפי שהבינה אותו הקבלה, ובעצם יש תקדימים לזה, רבי נחמן הוא לא רק מחדש כאן, אלא הוא מסתמך על רשיוני המקובלים, וכבר שם התחיל הכיוון שפרעה מייצג את ממד העיון, הוא מייצג את ממד העין, ובעצם למעשה את ממד השלילה, ולכן גם אנחנו שומעים את זה, עודך מסתולל בעמי, מסתולל, משתולל, והשתוללות באה מהמילה שלילה בעברית. Uh, אבל יש בעצם למעשה רגע שבו עכשיו, אנחנו, עכשיו המצב בישראליות כרגע, אני רק עושה את זה ממש בשיא הקיצור, כן? Uh, מפאת גבולות הזמן, אני עושה את זה בשיא הקיצור, אבל בעצם המצב של הישראליות כרגע הוא טראומה כפולה שמכילה גם את הריק וגם את השבר. הטראומה הזאת שמכילה גם את הריק וגם את השבר זה כמו קריסה. שמתחוללת בלב החלל, שהוא בעצם כרגע מלא וצפוף בשברים, וכמו היעדר מוחלט בגלל לכתם של האנשים שכבר לא ישובו יותר והם אינם בגדר הנמצא. כלומר, זאת טריקת דלת נוראית, שחווים אותה הרבה הרבה משפחות והרבה חברים וקרובים שלנו, ואנחנו חלק מהגוף הקולקטיבי הזה. בעצם למעשה, הכבדת הלב הזאת היא הכבדת לב שגם הישראליות לוקה בה. חשוב להבין את זה. הישראליות לוקה בהכבדת הלב הפרעונית. בהכבדת הלב של מי שחושב שהוא שולט במציאות ולא מצליח לאתר את הנקודה שבה הגלגל והאופן כבר מסתובב בתוך הבוץ, ושהוא לא בעצם מצליח לפלס את הדרך החוצה. למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ההברקה שמבריקה אצל רבי נחמן בדרשה הזאת, שהאותותיה האלה הם בעצם אותיותיי, אותיותיי. כלומר, האות כאן היא לא רק מלשון נס ומופת, היא מלשון אות, שהיא אות שכותבים אותה כשכותבים מילים. אז בעצם ההתמודדות שלנו בהכבדת הלב המאוד קשה שהישראליות ידעה, בהסתר הפנים הגדול שאנחנו חווים כבר כמה חודשים במכות הקשות האלה, הוא שיש חלל שהוא כבר התרוקן, ולעומת זאת החלל הזה מוקף בשברים על גבי שברים של אותיות שבורות. אל לנו, כולנו, כל מגזר ומגזר, חייב לקחת את האחריות לאחים האחרים שלו, ולנסות לייצר את השפה החדשה מהאותיות השבורות האלה. לא יהיה אפשרי להבין את כל ממדי הצמצום ואת כל ממדי הסתר הפנים שקרו באסון הגדול הזה, אבל כן אפשר יהיה להתחייב לאחריות לעתיד חדש, לאהיה חדש. ואז בעצם למעשה, כמו, ש... כמו שבעצם, אחרי ה... כמו שבעצם גם רבי נחמן כותב, אחרי הרגע הזה, אנחנו נשארים עם הנחמה שיש שארית. כמו שלפעמים אנחנו שומעים מהאנשים שעברו את האסון הזה, שלפעמים יש אנשים כמו משפחת קדם, שאיבדו חמ... חמש או שש נפשות, הורים, שלושה ילדים, אימא של האבא, איבדו הרבה. בעצם איבדו את כולם. לפעמים מנצנצת בהם מהמחשבה שאולי הייתה להם נחמה אם הייתה שארית, ולפעמים הם משלימים מזה שלא נשארה שום שארית ממשפחתם. אז בעצם ההשלמה עם השארית, עם השבר, זה בעצם החובה לייצר מהשברים של האותיות צירופים חדשים, שפה חדשה. אם ממלכת הדמיון והשקר, והפייק ניוז, והשימוש בסיסמאות פוליטיות של העבר ללא מחשבה חדשה תמשיך. לא יהיה לנו פה טוב לבנות את השפה החדשה שדרושה לנו כדי לשקם את הטראומה הגדולה ואת החלל הפנוי הגדול הזה, ולייצר לעצמנו את שפה חדשה. והדבר הזה לפעמים צריך לקרות דרך כבוד מאוד מאוד גדול לכאב, וגם דרך ידיעה מתי לשתוק. ובעצם לבחור בלשון אמת בלבד. וזהו בחינת וענתה בצדקתי ביום מחר, אומר רבי נחמן, צדק לבשתי. שאז ביום מחר, שיהיה הקיבול שכר, יתגלה סוד בחינת הלבושים, בחינת הצמצום של החלל הפנוי. כי אז יתגלה ראש המנה הנ"ל, בחינת תבואי תשורי מראש המנה. מבחינת הניגון העליון של ראש אמונה, נעל אומר רבי נחמן, אותו ניגון שיבוא מהתיקון הגדול הזה של השפה. אבל בינתיים, עד שיתגלה הניגון והזמר הזה של ראש האמונה, אין לדחוף בכוח לשנאה ולמחלוקת ולשקר ולרוע, ויש לי שומר מכל כיוון ומכל דרך. ושלא נגיע לדברי הנביא, הוי המתאבים את יום אדוני, למה לכם יום אדוני והוא חושך ולא אור? אסור לאדם לנסות בכוח לדחוף אל הסוף, להרחיש את הקץ הזה. ולכן הציווי העמוק ביותר שלנו כחברה הישראלית עכשיו, זה להפנות את ציוויי הבדק הבית הזה של פרעה גם לתוך עצמנו, בתקווה למחר החדש, לאהיה החדש ולסדר החדש. שנזכה לכך.